גם מי שרוצה חומר יש את האינטרנט, גם האתר של החברה וגם האתר של הגדלתי בידי הסיסים. יש לנו סרטים שעשה יובל דקס מקסימי ואייל מלכוב על הכיבוד של הסיסים. סך הכל לא בוער להם, הם לא ישראלים מחוסים שצריכים להספיק לעבודה. זאת הפעם האחרונה שהוא בתוך הגז הזה. שזה לא מופע של מדונה שהכל מתוזמן על השנייה.